טוב חברים, אז ערב טוב לכולם, ברוכים השבים למבט קדימה, מפגש האופטומטריסטים הדו שבועי בזמן האחרון. אני שמח לראות עוד פעם את אותם פנים שאני רואה פה באייקונים של הזום, שאתם מצטרפים כל פעם, ואני שמח שזה מעניין אתכם. ובדומה לשני מפגשים אחורה שעשינו איזשהו מפגש, כמו שאמרתי, עם אופטומטריסטים לאו דווקא רק מהמרכז הרפואי של שערי צדק, אני חושב שאנחנו אופטומטריסטים, כל אחד יודע קצת בתחומו, וביחד אנחנו בטוח יודעים הרבה, אז תמיד אפשר ללמוד מעוד אנשים. אז היום אני רוצה, אני שמח להציג גד סררו, אופטומטריסט שעבר כברת דרך, הוא למעשה עבר בתואר הראשון, דרך התואר השני, ועכשיו הוא לכיוון הדוקטורט. הוא אופטומטריסט והוא דוקטורנט למדעי הראייה כרגע במעבדה של פרופסור אורי פולד בבית הספר לאופטומטריה ומדעי הראייה באוניברסיטת בר אילן. אז גד, בבקשה, אני רוצה להרגיש אותך, שתציג את ההרצאה שלך על ההשפעה של הסטיגמציה האלכסונית על תפיסת הראייה. בבקשה. ככה, אז ערב טוב לכולם. אז רק שנייה, בוא, אני אעלה את ה... אני עושה share. שנייה, זה של ההרצאה. אוקיי. אנחנו רואים את ה... אבי, אתה לא רואה, אתה רואה את, את כל ה... אתם רואים את כל המסך, כן, נכון? כן, אנחנו רואים את המסך. אוקיי. אוקיי, אז רק שנייה, דקה קטנה, אני רק מסדר משהו קטן אצלי, שנייה. אוקיי, דקה. אופס. רגע, קרימה. אוקיי, בסדר. אז ערב טוב לכולם. אז הערב אני הולך להציג לכם את העבודת מאסטר שלי, וגם את החלק ניכר מעבודת דוקטורט שלי, שזה אפקט הסטיגמטיזם על התפיסה. אז בואו ניתן לכם קצת רקע מדעי. אז כמו שאתם כולכם, רובכם יודעים, שבמהלך התקופה הקריטית מתרחשים כל מיני שינויים בתוך העין. כלומר, כמובן אנחנו מדברים על בתהליך המטרופיזציה, על גידול של העין, של אורך העין, שינויים בקרנית, שינויים בעדשה התוכנית. עכשיו, רוב הילודים נולדים מפרופים, אוקיי? יש פה הרבה מחקרים שאומרים שכ-95% בכלל מהילודים נולדים מפרופיה שהיא גדולה ביותר מ-3.5 גיאופטר. עכשיו, רוב הסטיגמציה, המקור שלה הוא בקרנית, אוקיי? בגילאים האלה. כמו שברוב בעצם הסטיגמציה, אבל שוב, כמו שהסטיגמציה מושפעת גם מהעדשה התוכנית, אבל פה הרוב הוא בקרנית. עכשיו, יש המון מחקרים על הסטיגמציה אצל, אצל ילדים, והשכיחות נעה בין 17-63. אנחנו מדבר על ילדים, זה אומר שבתקופת ההתפתחות, אוקיי? בתקופת בין 0 לגיל 6. כמובן, יש פה מרכיבים גנטיים שנורא משפיעים, כמובן סביבתיים, כמובן אנחנו לא נמצא את אותה כמות באסיה למשל ובאירופה. עכשיו, במהלך התקופה הקריטית קורה איזשהו סוויץ', אוקיי? שבדרך כלל יש פה מחקרים רבים שהראו שילדים נולדים עם הסטיגמציה against the wall, ואז במהלך תהליך הגדילה של העין, סביבות גיל 4, יש פה איזשהו סוויץ', אוקיי? שכמובן קורה בצורה הדרגתית, ולכיוון של withdrawal,
עכשיו בגיל 5, הסטיגמציה יש לה נטייה להתייצב ואפילו להיעלם, ואחר כך יכולה להיות שוב התפתחות של מיופיה, והעין ממשיכה לגדול למי שצריך באמת לפתח מיופיה וכאלה. אז מה שצריך לזכור פה, שיש פה איזשהו סוויץ' ברמה של הסטיגמציה. עכשיו, כאשר מדברים על סוויץ', מדברים מ-against the role ל-with the role, אין ממש מחקרים שמדברים על מה קורה אצל אנשים עם הסטיגמציה אובליק. האם אנשים עם הסטיגמציה הלכסונית בכלל מתחילים ב-with the role, ויש איזשהו סוויץ', יש איזשהו עיוות, זה אנחנו לא יודעים. או שהם נולדים הלכסונים, זה גם אנחנו לא ממש יודעים. עכשיו, מרכיב אחר שהוא נורא נורא חשוב, אוקיי, שמתפתח במהלך התקופה הקריטית, הוא lateral interaction. זה יכולת של נורון אחד להשפיע על נורון השני. ככה בעצם הראייה עובדת, אוקיי, מבחינה ברמה קורטיקלית בביח. עכשיו, איך משפיע נורון אחד על השני, או על ידי אקסיטציה, או על ידי איניביציה, אוקיי? פשוט מאוד. אתם בטח מכירים אותו, קוראים לו ואן גוך, תמונה מאוד מאוד מפורסמת, ואגב הוא אהב מאוד מאוד לצייר את עצמו, אז יש הרבה תמונות כאלה של עצמו, אבל שהוא אף פעם לא נראה אותו דבר. אוקיי, זה באמת ה... עכשיו, אם נסתכל טוב על התמונה הזו, שימו לב שהתמונה הזו היא מורכבת בעיקר מקווים, אוקיי? יש פה אלפי קווים, ובעצם מה עושה המוח שלנו כדי לראות את התמונה הזו? בעצם לוקח את כל הקווים האלה, והוא עושה אינטגרציה של כל הנתונים, אוקיי? של כל הקווים, ובסוף אנחנו מקבלים על תמונה של פרצוף. לתופעה הזאת נקראת קונטור אינטגריישן. עכשיו ככה, ניסיתי ככה לשחק, ככה שתראו בכלל, ובאמת אם תתמקדו בזה, אתם תראו שכל התמונה הזאת היא פשוט, זה קווים, ובסוף אנחנו מגיעים לזה. עכשיו, למה אנחנו בעצם מצליחים לתפוס את זה ככה? למה המוח שלנו? ואחד תופס כמה את הצורות האלה. ואחד ההסברים הפיזיולוגיים לתופעה הזו הוא סידור החיבורים ההוריזונטליים ב-V1 של הנורונים שרגישים לאותה אוריינטציה. משפט מסובך, יש לי ציור מאוד פשוט שיסביר את זה. אז שימו לב פה. זה מה שקורה בעצם ב-V1. אוקיי? כאשר אנחנו נותנים גירויים שהם מגרים נורונים באותה אוריינטציה, שימו לב שהנורונים מאותה אוריינטציה הם מחוברים, אוקיי? שימו לב שכל הכדורים האדומים האלה זה בעצם, זה הזרם החשמלי, זה הפולסים, אוקיי? ושימו לב שכל פה נורון, נגיד, אנחנו מדברים על אוריינטציה הוריזונטלית, אוקיי? ואז שימו לב שפשוט יש פה איזשהו חיבור הוריזונטלי שמתנקז בעצם אל אותה מטרה. עכשיו, אם ניקח את הדבר הזה שנקרא גבור פאץ', אוקיי? אתם רואים פה, אני חושב שרובכם שמעתם על זה, אולי יש כאלה שפחות שמעו על זה, אבל קודם כל, הגבור פאץ' הזה על שם גבור, המדען שהמציא אותו, הוא הגירוי האופטימלי שתואם בדיוק למבנה של השדות הרספטיביים של ה-V1. אנחנו משתמשים בו המון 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 במחקרים לראייה, בעיקר בפסיכופיזיקה. עכשיו, אם אני לוקח את הגבור הזה, ואני מוריד אותו לקונטרסט מאוד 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 נמוך, אוקיי? שאני בקושי מזהה אותו, ואני מצמיד את שני הדברים האלה שנקרא, עוד שני גבורים, אוקיי? שאנחנו נקרא פלנקרס. באותה כיווניות, באותו כיוון, אנחנו נשפר את הזיהוי של הגבור הזה. וכל זה בזכות
היכולת שלנו לעשות אינטגרציה של קונדורים. עכשיו, לתופעה הזאת נקראת קולינר פסיליטיישן. אוקיי? זה בוא אנחנו נלמד אתכם כמה מושגים היום, אוקיי? ככה תזכרו אותם, ואז ככה יהיה יותר קל להמשך. עכשיו, שימו לב פה, יש פה באמת נקודה די מעניינת, כי באמת אני פה לוקח גבור אחד, ואני מצמיד פה בפריפריה, ואני משפר אותו בעצם, משפר את הזיהוי שלו, וזה בזכות הכיוון שלו והקולידיאריות, אוקיי? שזה מסתדר בדיוק עם המודל שהראיתי לכם מקודם על הנוירונים ההוריזונטליים. עכשיו, לא רק קוליניאריות חשובה פה, וגם קונטרסט, אוקיי, שגם חשוב, אבל פחות אני אכנס לזה, אלא גם מרחק. עכשיו, בשנת 93, פרופסור פולט מצא שבמרחק של שלושה אורכי גל מהמטרה הבודדת, פה רשום טארגט, אתם רואים כאן, אוקיי, זה כביכול המטרה הבודדת, אם אני מצמיד עוד שני גבורים, אוקיי, ממש במרחק הזה, לא רק שאני מקבל שיפור, אני מקבל שיפור מקסימלי, אוקיי, ממש שיפור מקסימלי, אוקיי, פסיליטציה, ושימו לב פה בגרף הזה, אוקיי, אז אצלנו מה שבמינוס זה שיפור, אוקיי, ומה שבפלוס זה כביכול קלקול, אוקיי, זה suppression, אוקיי, זה הפוך מה... עכשיו, אז בעצם כאשר אנחנו מצמידים את זה בשלוש למדה, שלושה אורכי גל, אז אנחנו מקבלים פסיליטציה, שיפור מקסימלי של הזיהוי של המטרה הבודדת. ואז כשאני מרחיק את זה, זה טיפה, עדיין יש לי שיפור, אבל זה נהיה פחות, אבל כאשר אני מכניס את זה בפחות משלוש למדה, משלושה אורכי גל, אני בכלל מקבל קלקול, suppression, אוקיי? עכשיו, זה מה שקורה באופן כללי אצל אנשים עם ראייה תקינה. מה קורה באמבליופיה? אז פרופסור פולט שוב ב-2005 עשה עוד מחקר על אמבליופיה, הראה שאצל אנשים עם אניזומטרופיק אמבליופיה, יש להם פסיליטציה יותר פחותה, אוקיי? מאנשים רגילים. ובכלל, אצל אנשים עם סטרביזמיק אמבליופיה, אין להם פסיליטציה, בכלל יש להם suppression. בכלל אין, יש פה פשוט, הם לא מצליחים לעשות את האינטגרציה הזאת. אוקיי? וזה כל זה ביחס לאנשים הנורמליים, כמובן שאתם רואים פה בירוק. עכשיו, מה קורה אצל אנשים בעצם שיש להם מרידיאן על אמבליופיה? אוקיי? אז פה עד עכשיו בדקנו כל פעם זה היה לכל העין לחוד, עכשיו אנחנו נבדוק מה קורה בתוך העין עצמה, אצל אנשים שיש להם, הרי מה זה המרידיאן על אמבליופיה? זה אנשים שהיה להם אסטיגמציה יותר גדולה מ2.5 דיופטר ושפשוט לא תיקנו אותה. בסופו של דבר זה גרם לאמבליופיה. אז מה שעשה פרופסור פולט, הוא פשוט לקח עוד פעם, עשה את אותו ניסוי של קולינר פסיליטיישן, ופשוט עשה לפי המרידיאנים של האסטיגמטיזם. אז פה אנחנו למשל מסתכלים על, נגיד פה, על המרידיאן הבלר, אוקיי, שהיותר מטושטש, היותר חזק, ושימו לב שהוא מצא שהקולינר פסיליטיישן היותר נמוך מאשר במרידיאן הפחות חזק, אוקיי, היותר קרוב, כי בעצם שאיתו רואים יותר טוב. אז זה קורה, זה די מעניין. אז אנחנו הגענו למסקנה, לשאלה בעצם, אם ככה זה באמבליופיה, מה קורה באסטיגמציה?
האם כל השינויים האלה, אוקיי? אתם זוכרים שבהתחלה דיברתי על כל מיני סוויצ'ים שהיו במערכת תקופה קריטית, השאירו איזה מין סממנים של זיכרון לטווח ארוך, שיכול עדיין להימדד אצל, בראיית מבוגרים, אוקיי? גם אחרי כל התקופה הזו. עכשיו, האם ישנה התנהגות מבחינת המודולציות הנורונליות שהיא דומה למרידיונל אמבליופיה, ואיך כל זה מתבטא מבחינה בינוקולרית? אז בעצם עשינו, במחקר שלי עשינו שני ניסויים. אז אחד, בעצם בדקנו את הקולינר פסיליטיישן לפי המרידיאן של הסטיגמטיזם, ולניסוי השני אנחנו בדקנו את האפשרות שהטעות הסטיגמטית הזאת בין שתי העיניים, בעיקר אצל אובליקים, יכולה לגרום לסוג של binocular rivalry. על זה עוד לא דיברתי, אני משאיר לכם קצת פלפל להמשך. בואו נתחיל בניסוי הראשון, שאנחנו קוראים לזה lateral masking. עכשיו, לפני שאני מתחיל, כל הנבדקים שלנו, שלקחנו אסטיגמטים, הם היו מסוג myopic compound astigmatism. אוקיי? לא היו שם היפרופים, כי פשוט בגלל כל הבעיות שיכולים להיות של אקומודציה וכאלה, אז אנחנו פשוט בחרנו לעשות את זה כרגע עם myopic compound astigmatism, אבל בהחלט זה משהו שגם צריך לבדוק בהמשך. עכשיו, את ה-B ואת ה-C שאתם רואים על העין, אנחנו קוראים לזה המרידיאן הבלר, אוקיי? שהוא הכי רחוק מהרשתית, והמרידיאן הקליר שהוא יותר קרוב מהרשתית. אוקיי? ככה אנחנו קראנו לזה. עכשיו, בשביל לצורך המחקר אנחנו גייסנו 21 נבדקים, בריאים, כולם סטודנטים באוניברסיטת בר אילן, גיל ממוצע 27.1, אז מתוכם לקחנו אלכסונים, לקחנו אנשים עם אורתוגונל אסטיגמטיזם, אוקיי, מה זה אורתוגונל אסטיגמטיזם? קראנו לזה ככה, שזה with the roll ו-against the roll, וקונטרולות שהיו עם ספר. עכשיו, כל הנבדקים האלה, ה-exclusion criteria שלנו היו אמבליופיה, בעיות בינוקולריות, ADHD או כל מחלת עיניים אחרת. עשינו להם בדיקה אופטומטרית מלאה, כמו שאתם מכירים, פשוט אצלנו החדות ראייה, אנחנו לוקחים חדות ראייה TDRS, שהיא יותר תואמת לצרכי מחקר מאשר סנלן, גם יותר מדויקת. עכשיו, מה שאתם צריכים לזכור, שלכולם הייתה ראייה תקינה לחלוטין. זה אומר, כאילו, מתוכה, המונוקולר, החדות ראייה המונוקולרית והבינוריקולרית, הייתה שווה או יותר גדולה מ-0.0 לוגמר, כאילו מ-6.6, לפי לוח סנלה. זה אומר, לכולם הייתה בראייה תקינה לחלוטין, ותאמינו לי, מאוד קשה למצוא אנשים עם ראייה תקינה. בשביל זה אנחנו צריכים לעשות הרבה מאוד בדיקות, ולהתאמץ מאוד כדי לשלוף את ה... לבחור את האנשים הנכונים. אוקיי, עכשיו, איך עשינו את הניסוי הזה? אתם רואים כאן את המשקפיים האלה, אוקיי, שמשקפיים, זה משקפי גיימרים, אוקיי, שמשקפי תלת מימד. רק שנייה, אוקיי. אוקיי, זה משקפי תלת מימד, בעצם שהרבה גיימרים משתמשים בזה ואז רואים ממש בתלת מימד, וגם לניסויים של פסיכופיזיקה. עכשיו, למה השתמשנו במשקפיים האלה? השתמשנו במשקפיים האלה כי הנבדק שיושב, הוא לא, אין לו תחושה עם איזה עין הוא מסתכל, אוקיי? הוא יכול להסתכל עם עין ימין, הוא יכול להסתכל עם עין שמאל, או בינוקולר, הוא לא מרגיש את ההבדל. ואיך זה קורה?
בגלל שאתם רואים שהגירוי על המסך והמשקפיים, והעיבור והתדר של העיבור של המשקפיים מסונקרנים ביחד, כך שאני יודע, כאילו המחשב יודע איזה עין הנבדק הולך לראות, אוקיי? זה נקרא גם טכנולוגיית אקטיב שוטר, אוקיי? זה פחות מעניין. אז בעצם ככה אנשים ישבו, כל הנבדקים ישבו ושמו את המשקפיים מעל התיקון שלהם. מעל התיקון שלהם, זה גם משקפיים די גדולות, ככה זה באמת, זה בנוי לזה, כדי שבאמת יכולים לשים אותם ממש מעל הראש, וזה באמת די נוח. אז כולם בעצם עשו את הניסוי של הלטרל מסקינג. אז בעצם מה עשינו? בדקנו זוויות שונות, ובדקנו לפי מרידיאן של הסטיגמציה. אוקיי? כמו שאז הסברתי, לטרל מסקינג, אני נותן קודם כל מטרה בודדת, אוקיי? זה מה שיש באמצע, ואז אני מגיע לסף, ואחר כך אני מצמיד את הפלינגרים וגם מגיע לסף. גד, אנחנו לא שומעים אותך. המיקרופון שלך, אנחנו לא שומעים. אתה על מיוט. הנה, ככה אתם שומעים? אוקיי. אוקיי, בסדר, הבנו את זה? אוקיי. אם תחזור ממש על הדבר האחרון. שמה? היית בערך 30 שניות במיוט, אם אתה יכול לחזור על המשפט האחרון. המשפט האחרון, אז אמרתי, אני שוב הסברתי מה זה בעצם הניסוי שעשינו שוב, שכולם עשו, שבעצם אני נותן פה מטרה בודדת, אוקיי? ואני מוסיף את הפלינקרים, אוקיי? שמסביב. בסדר? ואז ככה אנחנו אמורים לקבל שיפור, ואנחנו בעצם מודדים את השיפור. זה מה שאנחנו עושים. אוקיי, רגע שנייה. אוקיי. תוצאות. אז כאן מצורפות תוצאות של קונטרסט, של כל הקבוצות, אוקיי? שקודם כל, כמו שאמרתי, בדקנו מטרה בודדת, אוקיי? בעצם מודדים קונטרסט. עכשיו, חשוב לי לציין, לפני שאני מתקדם, שלא מצאנו שום הבדלים מהותיים בין הקבוצות מבחינת הקונטרסט של מטרה בודדת, אוקיי? ולא בין האוריינטציות השונות. עכשיו, ההבדל היחידי שאנחנו מוציאים, אוקיי? כמו שאתם יכולים לראות, שבירוק זה תוצאה המונוקולרית, או כקונטרסט, הספים במונוקולר והספים בבינוקולר בכחול. עכשיו, זה ההבדל היחידי שמצאנו, ולמה זה ככה? בגלל שפשוט הקונטרסט מזהים קונטרסט יותר טוב עם שתי עיניים מאשר עין אחת. עכשיו, מה שמעניין, שהוא השיפור, הוא אף פעם לא ב-100%, אלא ב-40%, אוקיי? וזה מה שנקרא סיכום בינוקולרי. אז מי שירצה, ישאול אותי בסוף, אני אוכל להרחיב לו קצת יותר, למה זה לא סיכום של 100%, אלא רק ב-40%. עכשיו, לקחנו את הקבוצה של הקרדינל אסטיגמטיזם, שכללה against the roll ו-with the roll אסטיגמטיזם. אנחנו בדקנו קולינאר פסיליטיישן, כמו שאתם רואים, לפי המרידיאן הקליר, אוקיי, שהכי קרוב לרשתית, אוקיי, שמגיע הכי קרוב לרשתית, אז זה בכחול, והבלר זה האפור שהכי רחוק מהרשתית, הכי מטושטש. בקרדינל הסטיגמטיזם, כאשר בדקנו את הקולינאר פסיליטיישן, צר לי, לא מצאנו ממש הבדלים, אוקיי? גם אני התאכזבתי. אבל, כאשר לקחנו הסטיגמטים האלכסוניים ובדקנו
לפי צירי האסטיגמציה שלהם. שוב, לפי המרידיאן הקליר, אוקיי, הכי קרוב לרשתית, והבלר הכי רחוק לרשתית, כאן מצאנו תוצאה מדהימה. וזאת התוצאה. שהקוליניאר פסיליטיישן במרידיאן הקליר, שהוא בעצם הכי קרוב לרשתית, הוא היה גדול, כמעט פי שניים, מהקוליניאר פסיליטיישן במרידיאן המטושטש יותר, הכי רחוק מהרשתית. אז תחשבו שפה אנשים מתוקנים, אנשים, הקונטרסט שלהם מעולה, אין הבדלים, אבל במודולציה הנורולוגית, כן אני מקבל הבדל. ואת מה זה מזכיר לנו? את מה שהצגתי לכם מקודם, את האמבליה, את המרידיונל, את התוצאות של המרידיונל אמבליופיה. זאת אומרת שיש פה התנהגות שהיא דומה לזו של אמבליופיה. שוב, הסטיגמטים האלה רואים ששש, רואים בסדר גמור, אין להם בעיה כלשהי, בעיה דוינית, הכל תקין. מה קורה מבחינה בינוקולרית? אז בואו נחזור קצת על התמונה הזו, שמראה לנו בעצם צורות של עין, אוקיי? צורות של עיניים לפי סוגי הסטיגמציה. עכשיו שוב לקחנו את הסוגי הסטיגמציה כאורתוגונלי, וידרול וגנזלו ואובליק. עכשיו שימו לב פה, באזור איפה שכתבתי ב-retinal plane, אוקיי? משטח של הרטינה. איך מתקבלת התמונה באורתוגונל הסטיגמטיזם? אוקיי? מכל עין, שכל עין מקבל תמונה שנראית די דומה. אוקיי? יש פה מחקר מאוד מעניין ומאוד טוב, שהראה פשוט השווה את את הסימטריות שיש בין העיניים, וכמו שאתם גם בטח יודעים, שהעיניים בדרך כלל הן די סימטריות. זה אומר שהתמונה שמתקבלת היא די דומה בין שתי העיניים. עכשיו, במצב של אובליק אסטיגמטיזם, שימו לב, בגלל שהעיניים בעצם הן גם יותר במצב של תמונת מראה, בין 90 מעלות לתמונת מראה, אוקיי? אז אנחנו פה מקבלים, בעצם, כל עין מקבלת תמונה מעוותת בכיוון מסוים. זה אומר שהיא לא בדיוק אותה תמונה. אוקיי? עכשיו, מה קורה במצב כזה כאשר כל עין מקבלת תמונה שהיא שונה בכל עין? איך קוראים למצב הזה? Binocular rivalry. אוקיי? כאשר כל עין מקבלת תמונה, אז המוח מתחיל פה לשחק, במה לתפוס. אז אני מזכיר לכם, כמו שאתם רואים פה, את הבחור צ'יק פה, עם המשקפיים, אז יש לו, אם היינו פה, אם היינו באיזשהו הרצאה, אז הייתי מביא לכם משקפיים אדום ירוק, אבל לצערי הקורונה החליטה אחרת. אבל שימו לב פה, שכאשר אני נותן גירוי ירוק, כאילו בפילטר הירוק, אז הבחור רואה ממין ימין את את הבית, ואז את הפרצוף, ואז איך שהוא תופס את זה כל הזמן, יש פה אלטרנציות, אוקיי? פעם הוא רואה את הבחור, פעם הוא רואה את הבית, אוקיי? את זה כולנו מכירים. ואז בעצם, מה חשבנו? חשבנו להביא את הדבר הזה. אתם כולכם מכירים את בדיקת השמש, נכון? אני לא מכיר הרבה אנשים שבודקים עם בדיקת השמש את הסטיגמציה. אז אנחנו פשוט החלטנו להפוך את הבדיקה הזאת לגירוי, אוקיי? לניסוי דואני. עכשיו, אם נעשה בדיקת שמש ונטשטש, אוקיי? מרידיאן בדיופטר אחד צילינדר, מה אנחנו נקבל? את הדבר הזה, אוקיי? אם אנחנו מטשטשים מבחינה אלכסונית, זה בעין אחת. אם אני מטשטש, סוגר את העין האחת, אני עובר לשנייה, אני מטשטש פה, אני גם מקבל קו
ב-5 עד 11 שיותר בולט, נכון? אוקיי, עכשיו אם אני פותח את שתי העיניים שלי, מה קורה? אני מתחיל פה לקבל rivalry. הלאה? הנה, טק, טק, ככה, אוקיי? זה בדיוק מה שאתם תרגישו, אם תטשטשו באופן שווה, מבחינה אלכסונית, אתם, ותסתכלו על בדיקת השמש, זאת התחושה שתקבלו. אתם יכולים באמת לנסות את זה בקליניקות, זה באמת, זה עובד. אוקיי. אז זה מה שעשינו פה, בניסוי השני. לקחנו את הגירוי הזה, שמדמה בדיקת שמש די פשוטה, די מפושטת. אחרים במעבדה קראו לזה הפיצה, לא משנה כי גם זה נראה כמו פיצה. ואנחנו הצגנו את זה בארבע קונטרסטים שונים, אוקיי? מ-25 עד 100%. למה השתמשנו בקונטרסטים שונים? בגלל שאנחנו יודעים שבינוקולר ריבלרי מתגבר ככל שהקונטרסט של הגירוי עולה, אוקיי? ואנחנו לקחנו אנשים וביקשנו מהם להסתכל על הגירוי הזה במשך 60 שניות, ואז התחילו להרגיש rivalry. עכשיו, רגע. לצורך ההכנות לניסוי, אנחנו הושבנו את האנשים במרחק של 2 מטר, וטשטשנו אותם, בעוד חצי פלוס חצי דיופטר על מנת למנוע השפעה כלשהי של אקומודציה. ואנחנו יצרנו צילינדר, טשטוש צילינדרי אלכסוני. אז האנשים שלקחנו, לקחנו בעצם שני קבוצות. לקחנו אובליקים, אוקיי? שיש להם כבר את המבנה הזה של העיניים, ולקחנו ספרים, אוקיי? שאין להם שום צילינדר, ואנחנו יצרנו להם את הטשטוש הזה, כמובן עם זמן אדפטציה, שהתרגלו קצת, אוקיי? זה כמובן. וככה זה היה נראה. אז אני ביקשתי מבן אדם שרואה את הקו שנוטה לכיוון שמאל, אוקיי? פה נגיד הוא מסתכל על זה עם עין ימין, הוא לוחץ על עין שמאל, ואז פה... על כפתור ימין, אוקיי? אם הוא רואה ככה, ואז ככה. זאת הייתה כל הזמן התחושות. ואם הוא לא רואה הבדל, אז זה היה, הוא היה רואה X, אוקיי? זה היה בעצם שלושת המצבים. ככה כל הזמן אנשים שיחקו עם העכבר, עד שמצאו. זו הדרך שהקלטנו את התוצאות, אוקיי? אז נגיד בכחול ראינו את כאשר זה היה מצב של עין ימין, ואז החלפה לעין שמאל לכתום, וכשלא היה כלום, למשל פה, זה מצב של בינוקולר ויז'ן. זה אומר שאין כלום. והנה התוצאות. אז כמו שאנחנו מסתכלים על כל הגרף, אנחנו רואים כאשר הקונטרסט נמוך, אוקיי, ב-25 ועד 100, אנחנו רואים שיש עלייה במחזורים של rivalry לדקה, אוקיי? בציר ה-Y זה באמת, זה מה שזה, זה המחזורים ל-rivalry לדקה, וזה תואם למה שהתיאוריה הרביירי אומרת. עכשיו, מה קורה, מה המיוחד בתוצאות האלה? שאנשים עם אובליק הסטיגמטיזם, עשו בהחלט יותר מחזורים של rivalry מאשר אנשים שלא היה להם אסטיגמציה, אוקיי? זאת התוצאה פה המעניינת שמצאנו, ואנחנו ניתן לזה הסבר. לסיכום, בניסוי הראשון הראינו שכיווני הסטיגמציה משפיעים על האינטראקציות הלטרליות, ובעיקר אצל הסטיגמטים האלכסונים. כאשר אנחנו מצאנו שהם בעצם עושים פחות פסיליטציה מונוקולרית בציר החזק יותר של הסטיגמציה, בדיוק כמו מרידיונל אמבליופיה. ואנחנו בעצם קראנו לזה פסודו מרידיונל אמבליופיה,
יש להם, יש פסודו מרידיונל אמבליופיה, איזו, איזו התנהגות שהיא דומה ושהיא מזכירה לנו אנשים עם מרידיונל אמבליופיה. אוקיי? אני לא אומר שיש להם אמבליופיה, לא. אבל ברמת המודולציה של הנוירונים, הם עדיין מתנהגים כמו אנשים עם מרידיונל אמבליופיה. ומבחינה דואינית, מצאנו שהאלכסונים עושים יותר החלפות בין העיניים, יש להם יותר rivalry, בזמן טשטוש האלכסונים, כך למעשה האובליקים נוטים יותר לעשות rivalry, ואולי אולי פיתחו ראייה ביסטבילית טבעית. אוקיי? שהם כל הזמן כזה משחקים בין ימין ושמאל. אוקיי? עכשיו, רק שנייה, אני לא אומר שלגבי ה... זה לא אומר שהם עושים כל הזמן זה, שהם חיים ככה, אבל כנראה שבמהלך תקופת ההתפתחות שלהם, מתישהו בחיים, הם נאלצו להתמודד במצב הזה, להיות וללמוד לשחק כנראה עם בין הימין והשמאל מבחינת המרידיאני. וזה אולי, יכול להיות שהם עשו, בגלל זה הם כאילו איכשהו למדו יותר לעשות rivalry. עכשיו, האם התוצאות האלו מצביעות אולי על קיום של הסטיגמציה קורטיקלית ברמת המודולציה הנורונליות? יכול להיות. יכול להיות שיש מין קורטיקל טרייס מכל מה שקרה במהלך התקופה הקריטית, ואז אנחנו, שאנחנו מצליחים עדיין למדוד עכשיו. עכשיו, כנראה שההבדלים במודולציה הנורונליות יכולות להצביע על קורטיקל טרייס במין עקבות של קורטיקליות כתוצאה מהסטיגמציה האלכסונית לא מתוקנת. זה גם יכול להיות. עכשיו, כולכם מכירים את הקושי בלהתאים משקפיים לפציינט עם צילינדר אלכסוני. נכון? אתם באמת, זה משהו שאני חושב שכל אופטומטריסט מכיר את זה, שפתאום מגיע מישהו עם צילינדר אלכסוני, ואז ככה מתחילים לשחק לו עם הזוויות, לנסות לתת לו קצת לכיוון הישר, לכיוון ה-90, לכיוון ה-180, וההסתגלות היא לא תמיד משהו. אולי הדבר הזה קשור, אולי זה קשור לזה, אולי החוסר ההסתגלות הזאת יכולה לנבוע ממודולציה נורונלית שלא התפתחה כמו שצריך, אוקיי? אולי זה חלק מהדבר הזה, וצריך להמשיך לחקור, וזה מה שאני ממשיך לעשות בדוקטורט שלי. עד היום, ואני מקווה שיהיו לי עוד תוצאות טובות להציג לכם, ויש לי כבר תוצאות טובות, אני חושב, לפעמים הבאות. עכשיו, אני רוצה רק למי שמתעניין, העבודות האלה הם פשוט התפרסמו, הנה, שמתי לכם את ה-QR, מי שמעוניין לקרוא את המאמרים, כאילו יש לי מאמר ראשון, והמאמר כאילו השני זה יותר אבסטרקט, זה עבודה שהתפרסמה ושהצגנו, הצגתי בכנס ה-VSS בפלורידה במאי 2019. ואני רוצה פה להודות לפרופסור אורי פולט ולכל חבריי למעבדה המקסימים, שגם להם עושים, יש להם עבודות ותוצאות מדהימות. אז תודה רבה על הקשבה. תודה רבה, גד. אני חייב להגיד שזה נושא מאוד מעניין, אני חייב להגיד, בתחום שלי אני לפעמים שוכח שיש רשתית מאחורי המקטע הקדמי, אז בכלל לחשוב שיש מוח גם מאחורה. מדהים. ונעבור, אם יש כמה אנשים שרוצים לשאול שאלות, אפשר להוריד את המיוט מהמיקרופון ולשאול, ורוני גינצבורגר גם שאלה בצ'אט, כן. בקשר לבדיקת after image עם פלאש, רוני, אם תוכלי להסביר את עצמך?
היא שאלה של בדיקת אפטר אימג' עם פלאש, הם יראו כל פעם קו אחר לסירוגין, כנראה זה היה בקשר לשקופית עם השעון. כן, רוני, שומעים. כן, זה היה קשור לאחת השקופיות באמצע שם. אם זה, כאילו, באפטר אימג' אם הם רואים כל פעם גם כן קו אחר. לא, זה לא קורה, לא, הבדיקה היא לא עם פלאש, זה לא פלאשים. לא, אני יודעת, אבל נגיד, אם אני אשים אותם בבדיקה של האפטר אימג' אז הם כל פעם רואים. אני חושב שזה שונה פה, אנחנו מודדים, מודקים פה דברים אחרים. אוקיי? זה יותר, פה זה מודולציה, כאילו זה, פה אנחנו מחפשים שיפור, זה שיפור של זיהוי מטרה. אוקיי? אפטר אימג' זה משהו אחר. אוקיי. רציתי לדעת אם זה יהיה אותו דבר או שזה שונה. מעניין לבדוק. אני אמא לחסות... מה? לא שומעים? אני אומרת שלי יש אלכסוני, אבל אני עם קרטוקונוס וחדות גרועה, אז אני לא... אי אפשר לבדוק את זה. תראי, עם קרטוקונוס זה משהו אחר, אבל שוב, קרטוקונוס גם זה עוד משהו שאפשר לבדוק גם, אוקיי? מהרגע ש... אבל שוב, אנחנו פה בודקים תגובות נורונליות, אוקיי? מודולציות נורונליות. זה משהו. זה אומר שאני לוקח, אני יוצא פה מנקודת הנחה במחקר שלי, שהראיית תקינה לחלוטין. כן, זהו. זה הפואנטה פה, ושבכל זאת, למרות שהראיית תקינה, אנחנו עדיין רואים סממנים שדומים קצת לסממנים שאנחנו פוגשים, לתופעות שאנחנו פוגשים באמבליופיה. אוקיי. תודה. זה משהו גד שאתה מקשר ל... לתקופה הקריטית, כמו שאמרת? כן, בהחלט. זאת אומרת, הוא רואה ששש, היה לו אחד או אחד וחצי צילינדר אובליקי, לא מתוקן, הוא עדיין רואה ששש. נכון, אבל הבעיה שאנחנו לא תמיד יודעים, אוקיי, מה קרה, הרי שוב, יש פה השערה שבמהלך התקופה הקריטית, היה פה איזשהו סוויץ', אוקיי, במהלך בצילינדר. Against the rule, יש פה איזשהו סוויץ'ים שקורים, אוקיי? תראה, לא, אין פה מחקרים, מחקרים רבים, לא ממש עקבו, יודעים ועקבו אחרי זה לעומק, וזה דברים שצריך לעשות. וכנראה שהסוויץ'ים האלה השאירו סממנים שהיום עדיין אפשר לבדוק ולראות. אוקיי, יש עוד שתי שאלות בצ'אט. גרי רוס שואל, האם ביצעת מיפוי קרנית במחקרים האלו? לא, אבל מה שכן, אנחנו בדקנו את מן הסתם את הקורניאל, את הצילינדר הקורניאלי, עשינו את זה עם האורטורפרקטומטר, כן. אבל הצילינדר שאנחנו התייחסנו פה, כי הרי הצילינדר, נכון, הוא בא מהקרנית, אבל הוא גם מושפע מהעדשה התוכנית, אוקיי? אז מה שהתייחסנו לפה, זה יותר לצילינדר הסובייקטיבי שאנחנו מגיעים לבדיקה. אוקיי. אוקיי? ליאורה שטראוס שואלת, האם יש לך רעיון יצירתי לתיקון אלכסוני? בקשר לנושא הזה שאמרת שהם רואים מעובד, ואנחנו למעשה כנראה מסובבים קצת האקסים טיפ-טיפונת, על חשבון חדות, רק בשביל לתת קצת יותר... תקרא לזה איכות, חיים. אנחנו רוצים, אחד ההשערות, תראה, אחד הבעיות שגם זה הקושי להתרגל, להסתגל לעיוותים, אוקיי? זה אחד עכשיו. רעיון מבחינה אופטי, אני לא חושב שיש לי, אוקיי? מה שכן, יש תמיד אימונים שאפשר אולי לעשות ולפתח. אני כרגע, אנחנו עוד לא עשינו, עוד לא עושים את זה, אבל אולי בהמשך כן, אולי בהמשך נוכל לפתח אימונים שכן יעזרו, מהרגע שאנחנו נבין את המנגנון, איך המנגנון הזה של אדפטציה עובד ושל המודולציות הנורונליות עובד, אז כן, בהחלט יכול להיות שאנחנו כן בסוף נוכל לפתח אימונים שכן יעזרו בסוף, בסופו של דבר לאנשים להסתגל יותר מהר. הייתי רוצה להוסיף כמה דברים. כן. קודם כל, גד, ערב טוב, תודה לך על באמת הרצאה יפה מאוד. שני דברים, לגבי גבור פאץ', המטרה של גבור, מי שמתעסק בנוירוויז'ן,
אז מכיר את הנושא של התוכנת תרגול לעין עצלה, וזה מבוסס בהחלט על הנושא של הגאבור פאץ', התרגולים של בין 40 ל-60 תרגולים, וככה אנחנו מצליחים לשפר עין עצלה גם בבוגרים, למרות שכולם אומרים עד גיל 8-10, ואחרי זה אין מה לעשות בעין עצלה, אבל אנחנו באמת, מי שעובד עם נוירוויז'ן, יכול באמת לראות את השיפור של בין שורה וחצי לשניים. בהחלט. במוטיבציה טובה. בהחלט. אז זה לגבי הנושא של הגאבור פאץ'. דבר נוסף לגבי סטיגמציה אלכסונית, נתקלתי בזה, יש לי מטופלים, אנחנו כבר שמכירים אותם ומתבגרים ומזדקנים איתנו, שמפתחים צניחת עפעף לא פטוזיס, אלא בלפרוחלזיס, אלא שהנפילה, שזה לא רק נפילת העפעף, אלא נפילת הגבות. לצערי גם אני חווה את זה, כל המתבגרים רואים את זה ככה שהגבות, מה שנקרא, נופלות, וזה יוצר לאט לאט מי שמכיר את המטופלים שלו, ופתאום הוא רואה שלאט לאט האסטיגמציה הופכת להיות קצת אלכסונית. בדרך כלל לאותם אנשים, כשהם עוברים מהרמות הפפיים, אז האסטיגמציה חוזרת למצב הרגיל שלה. אז זה מה שרציתי להוסיף בנושא. אוקיי, אבל אני לא מדבר על האלכסונים האלה. אני מדבר על אנשים שהם אלכסונים מלכתחילה, ובעצם אנחנו גם לא יודעים מתי התחילו להיות אלכסונים, אוקיי? שוב, האם האסטיגמציה האלכסונית מתפתחת כמו, פשוט אנשים נולדים עם אסטיגמציה האלכסונית, כל זה המבנה המקורי, או שפשוט זה מתחיל כי האסטיגמציה withdrawal או against withdrawal, ואז זה עובר בסוף, עוברים איזשהו עיוות, זה אנחנו לא ממש יודעים, אוקיי? אבל בהחלט, אני לא מחשב פה את האנשים שיש להם צניחת עפעף אולי כמו שאתה אומר, כי זה משהו שקרה אחר, זה acquired, אוקיי? אז פה כבר עברו את תקופת ההתפתחות, אז לא חושב שנקבל את התופעה הזאת פה. כן. אוקיי, תודה רבה. בכיף. טוב, 100%. תודה גד, תודה שהצטרפת ונתת קצת מהידע שלך, שיתפת את הידע שלך במבט קדימה. בשמחה. תודה רבה גדי, היה מעניין מאוד. תודה רבה. בשמחה. אנחנו נתראה בעוד שבועיים, לא באותו היום, לא ביום ג', אני נשנה קצת את התאריך בגלל אילוצים, ואני אעדכן אתכם. ערב טוב לכולם. תודה רבה, להתראות. לילה טוב. תודה, תודה. ביי.